שיר המעלות, מרקם קראתיך אדוני. ממשיכים, בסבא. ויבדת ישראל מכל עוונותיו. הקדיש, כמו בערבית, מנגינה של עמות כגבר. אבל לשם הגיוון, היות שבליל הראשון אנחנו ניגענו אחות קטנה, אז לכן הקדיש בשחרית עושים מנגינה של עמות כגבר. אבל בליל השני, שאנחנו אומרים חון תחון, אז אני מגוון, ביום השני אני אומר את זה לפי המנגינה של אחות קטנה. נשמע רבה מברך